אנחנו כאן ערוץ 20 משאל עם, והפעם בהילולה של הבבא סאלי, בציון של הבבא סאלי, כמובן תוכנית מיוחדת על הבבא סאלי. הפעם לא משאל עם רגיל, עם, משאל עם רוחני, יום גדול, יום מיוחד, בואו נתחבר אליו. משאל עם, מתחילים. אנחנו כאן בהילולה של הבבא סאלי, בציון ביום הגדול. שלום ערן, מה שלומך? ברוך השם, מה שלומך? אנשים עצמם בבית לא מבינים מה זה הילולה, ציון, קבר, תסביר להם, תחבר אותנו. אני אגיד לכם משהו אחד, משהו שאני חוויתי שהייתי ילד קטן, להיות אצל הצדיק. ומי שראה את הצדיק כשהוא היה קטן, או בכלל, יכול להבין מה זה שרף שלא שייך לעולם. וזה להתחבר לבבא סאלי, זה רק להגיד את שמו ולהבין שכל דבר שאתה מבקש אתה מקבל ישועה. אז כל הישועות, כל אחד ידליק נר בבית, קרא קצת פרקי תהילים ויבין שהצדיק בעצמו נמצא עם כולם, כי הוא היה באמת שייך לכל עם ישראל. איך, כמה היה חשוב לך להגיע לפה היום? זה הדבר היחידי שחשוב לנו כל השנה, להגיע לסדנה בבבא סאלי. כאילו אמרת לא משנה מה, אני עובר את המחסומים, את הכל, את המשטרה, אני פה לא יעזור בדין. לא יעזור שום דבר בעולם. עד כדי כך זה חשוב לך? חשוב מאוד, כי זה הישועה שלנו. סדנה בבבא סאלי זה הישועה של עם ישראל. ככה כולם חושבים, אתה אומר? בטוח. טוב, איך אתה, כשאתה פה עכשיו, מה אתה מרגיש? מרגיש את הרעידות בידיים, מרגיש את הרעידות בלב, מרגיש את הצדיק איתנו. עם ישראל צריך את הישועה, במיוחד מה שאנחנו עוברים היום. קיצור, אנחנו מצויים ברגע גדול, כי היום של היום מותו, יום שהוא נפטר מהעולם הצדיק, פעם בשנה הוא חוזר למקום שהוא בו נפטר? כל הזמן נמצא כאן. אנחנו כל השנה באים לכאן. מה מיוחד דווקא ביום הזה? ביום הזה הוא רוקד עם עם ישראל, הוא יושב תחת כיסא הכבוד, הוא מבקש על עם ישראל, מבקש את הרחמים. זה היום שלו. בוא נקווה שישפיע טוב על עם ישראל, הוא צריך את זה מאוד עכשיו. אמן. אמן ואמן, תודה רבה. מה שלומך יקירי? מה שמך? אברהם. אברהם, אברהם, מה? ישחקו. אברהם, תספר לי מה זה היום הזה בשבילך היום שאתה בא לפה. וואו, צמרמורות, צמרמורות. למה, למה? הבבא סאלי, מה זאת אומרת? שמענו הרבה סיפורים עליו, ראינו גם אישית ישועות, ובאים להגיד תודה. כמה היה חשוב לך להגיע לציון שלו היום, דווקא היום? קודם כל זה זכות בשבילי, כי אני חלק מההפקה פה. והיה חשוב לי מאוד, וככה מרגיש שהצדיק קרה לי, אז הרגשתי זכות מאוד גדולה, ואני מודה לקדוש ברוך הוא על הזכות הזאת. אז עכשיו מי שבא לפה מבקש איזה משאלת לב, זה עובד? ברור, אין ספק שזה עובד. כן? כל העניין של בבא סאלי זה היה להאמין בברכה שלו. מי שהיה מאמין, היה נושה, זה בטוח. אם מאמין, נושה. בדוק. אז אנשים, נשים חולים, עצובים, פרנסה, הכל? הכל. זה הזמן. כן. ומי שעכשיו לא יכול להגיע בשביל המצב, משטרות וחולה, מה הוא עושה? הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, שידליק נר ויבקש בזכות הצדיק, ובעזרת השם יראה ישועות גדולות. יפה מאוד. מה שמך, יקירי? שמך? אמסלם יצחק. נפתלי יצחק. מפה? אמסלם יצחק. מחדרה. כיצד? מחדרה. ושמך עוד פעם? יצחק. יצחק, תגיד לי, מה אתה מרגיש שאתה נמצא פה עכשיו? קדושה, טהרה, אחדות, זה התרגשות מאוד גדולה. אין כאלה דברים. כן? אפשר להסביר את זה. היה חשוב לך להגיע לפה מאוד היום. אין כאלה דברים, עשינו את כל המאמצים כדי להגיע לכאן, הגענו לכאן עם הרב יחיאל אבוחצירא, בנם של קדושים, זכותו תגן עלינו, אמן. אמן ואמן. מה אדם שמגיע לפה, מה הוא צריך לעשות? זאת מה השאלה? כשאדם מגיע לפה, מה הוא צריך לעשות? להתפלל, לבוא לציון ולבקש על עם ישראל, לבקש על כולם, לבקש על אחדות. גאולה, זה מה שצריך לבקש, גאולה, גאולה, גאולה. זה קרוב. אמן. מה זה הבבא סאלי בשבילך? ספר לי משהו. האמת, אין לי סיפור אישי, אבל תמיד שמענו סיפורים מרגשים. אני ברוך השם הנהג של הרב יחיאל אבוחצירא, ברוך השם זכינו לשמש את המשפחה, ובעזרת השם נמשיך הלאה והלאה והלאה. בקיצור, זה משהו שאי אפשר להסביר אותו במילים. אין כאלה דברים, באמת, אין כאלה דברים. תשמע, זה מוזר שהכל כל כך ריק, נכון? הייתי בו פעם והיה הרבה יותר מלא. זה ההתרגשות הגדולה, זה ההתרגשות הגדולה כאן. שבאמת הכל ריק, וברוך השם, השם נתן לנו את היגע לבוא ולהיות פה ולשמוח בהילולה של הזקן המקובלים רבי ישראל אבוחצירא. אמן ואמן. טוב, מסר לעם ישראל? בעזרת השם שנצא מה... בזכות הצדיק. המצב הזה, בזכות הצדיק, בזכות התפילות של כולם. אמן ואמן. תודה רבה. כל הכבוד. בוא. יקירי, מה שלומך? שמחה. משה, תתן משהו לעם ישראל, רוצים לדעת מה מיוחד ביום הזה?
אני אגיד לכם, אני מנכ"ל הרשות לפיתוח הנגב. אמן. אנחנו עושים את ההילולה כבר 4 שנים. אני כל שנה ובשנה מתרגש. אין הרבה בבא סאלי, יש רבי שמעון בר יוחאי במירון ויש בבא סאלי בנגב, זהו. ואנחנו עושים את כל את ההילולה כל שנה ברוב עם. השנה ראינו ש-150, 160 אלף איש לא יכולים להגיע. התקנו פה מצלמות בציון, בנינו אתר כדי שיוכלו להיכנס אנשים ולהתברך ולבקש ברכות ולראות את הציון באונליין ולראות את ההילולה באונליין. וברוך בעזרת השם בשנה הבאה שתיגמר המגפה בעזרת השם בזכות בבא סאלי, אמן, תיגמר המגפה ונעשה את ההילולה ברוב עם הדרת מלך. אמן ואמן. אתה כבר התפללת? אני התפללתי. ביקשת אני פה, משהו? אני פה כבר מאתמול בלילה. מבקש. אנחנו מבקשים ומתפללים גם על עם ישראל וגם על הדברים הפרטיים שלנו, ובעזרת השם זה קורה. מקובל התפילות ברצון. אמן, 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 אמן. כל הכבוד. יש משהו להגיד, וגם לשוטר? משהו, תגיד, לא מהשוטר, לא מתוך שוטר, מתוך בן אדם. אני הרב של מחוז דרום, רוצה לברך את כל השוטרים. שמך? ראובן קמיל. ראובן. ורוצה לברך את כל השוטרים שגם בזמנים האלה וגם בהילולה בכל שנה נמצאים פה ודואגים לכל עם ישראל שיגיעו, והשנה זה בצורה אחרת, שכל התפילות יתקבלו לרצון, אמן ואמן. אמן ואמן, כבוד השוטר, אמן ואמן ואמן. איזה יופי. הנה כבוד הרב, מה שלומך? מה שמך כבוד הרב? יעקב. יעקב, מה זה היום? ספר לעם ישראל, מה זה המקום המיוחד והיום המיוחד הזה? הסבא קדישה, בעזרת השם, שזכותו תעמוד לכל עם ישראל ולכל העולם בעזרת השם. שהיה לו אהבת ישראל, עד היום אהבת ישראל שלא בוערת בעזרת השם. כל הכבוד, שנברך ונתברך. אמן, אמן ואמן בעזרת השם. תודה רבה כבוד הרב. שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם ישמע את התפילות של עם ישראל, ורואים את השינוי פה מכל שנה ושנה, שבאמת המונים באים לפה. והשנה בעזרת השם מפה יצא התפילה והברכה בעזרת השם לכל עם ישראל וכל העולם כולו, אמן. אמן. תודה רבה כבוד הרב. מה שמך? שמעון דנינו. שמעון, תגיד לי, ספר לאנשים מה הסיפור, מה הבלגן, מה קורה? זה לא בלגן, מה היו כל שנה, זה באים אלפים. אבל היום מעט. השנה לתארינו הרב. אבל למה, תספר למה זה כזה חשוב? צדיק גדול, גדול מאוד, והרבה ניסים ונפלאות עשה עוד בחייו. תן לי נס אחד ככה לצופים לחזק אותם. היה נס שאדם בא משותק. כן. והוא אמר לו, תיגע לי במקל. נגע במקל והוא קם. ראית את זה? היית בזה? זכיתי לראות. ממש? כן. איך זה יכול להיות? זכיתי, זה ניצים. הוא מלאך. הוא מלאך השם. 6 ימים הוא היה בקברות צדיקים. נגמרה המלחמה, אמר נגמרה המלחמה. כך היה. עוד לפני שתגמר. עוד שזה יתגמר. הוא ידע שתיגמר לפני שנגמרה. ישב 6 ימים וזהו, חזר. אתה ראית, היית לידו? לא, לא הייתי לידו, אבל זה שמעתי ממקור מוסמך. בצורה איש ממש כולו חוט מקשר. קשר, קשר, זכות גדולה. תודה רבה שמעון, תודה רבה. תהיה ברכות. שלך אברהם, אברהם, מה שלומך אברהם? תן לנו איזה מילה, אברהם. מה לומר, זכינו זכות גדולה, ברוך השם, להגיע לכאן לנתיבות. סידנה בבא סאלי. זכותו תגן בעזרת השם על כל בית ישראל. עצוב לראות שככה שקט כאן ולא רועש כמו כל השנים, אבל בעזרת השם העיקר הכוונה, מתפללים לכל בית ישראל בעזר השם שיהיה הצלחה גדולה לכולם, אמן. אולי נצל את היום הזה עם הבבא סאלי, ואפשר לבקש ממנו בעצם עכשיו לצאת מהמגפה, ואולי דווקא ביום הזה הוא יוכל גם מכאן להוציא את כל עם ישראל מהחורבן. כתוב שצדיקים במידתם קוראים חיים, בוודאי שהרב יודע הכל, והרב מתפלל, ובעזרת השם שנזכה לצאת מאפלה לאור גדול ברפואה שלמה, אמן, כן יהי רצון. אמן ואמן, כל הכבוד, כל הכבוד. מה אתה אומר? מה אתה עושה פה? אני נהנה, מה אני עושה? למה אתה נהנה? כי אני בבא סאלי. איך קוראים לך? ישי. בוא נה, אתה ילד חמוד אתה. ישי, אתה אומר שאתה נהנה פה עם הבבא סאלי? כן. איך קוראים לך? אביגיל. מה את עושה פה? נהנית אצל הבבא סאלי. איזה כיף. ולמה זה כזה חשוב לבבא סאלי? כי הוא היה רב צדיק גדול, ואנחנו אהבנו אותו מאוד. נכון. יש לך, אדוני, איך קוראים לך? איך קוראים לך? לי עודד, איך קוראים לך? אתה מוכר לי, לא, מאיפה? אתה מוכר לי גם. מה אתה עושה פה, ילד? אני פה אצל הבבא סאלי עכשיו. למה זה חשוב לך אצל הבבא סאלי? לבקש דברים. זה עובד? בעזרת השם. מה ביקשת? אתה לא מספר? היי ילדה, בואי בואי בואי, איך קוראים לך? תמרי. ומה את עושה פה? שנה של בבא סאלי, זכותו
בבבא סאלי. למה זה כזה חשוב לזה בבבא סאלי ביום הזה? מה מיוחד כל כך בבבא סאלי? תגידי. את מרגישה שזה מיוחד, אבל את לא יודעת להגיד, אבל את מרגישה שיש פה משהו מיוחד. כן. כי מה? בגלל שזה קדושה, יש פה משהו לא הגיוני? כן. שמעת על הסיפורים על הבבא סאלי? שמעת עליו כל הסיפורי צדיקים על הבבא סאלי? כן. והתרגש לשמוע אותם? יש לי תמונות. יש לך תמונות? לא, יש לי... יש סיפורים? כן. סיפורים מרגשים? כן. טוב, תמרי, תודה רבה לך, כל הכבוד. איזה יופי רבותיי, איזה אנשים, ילדים וטף, גדולים וקטנים, כולם מתרגשים להיות כאן עם הבבא סאלי. אנחנו נחזור קצת לפרסמות לאולפן, מיד נחזור לעוד הרבה שאלות ועניינים. בכל זאת, יום גדול, ההילולה של הבבא סאלי, דלת בשבט, יום פטירתו של סיטי בבא סאלי, באמת מרגש, כבר חוזרים. חזרתם אלינו, אנחנו כאן בציון של הבבא סאלי, דלת בשבט, יום פטירתו, יום גדול בכל זאת, עם כל הבלגן והקשיים של הקורונה. אנחנו כאן עם תך, מה שלומך? ברוך השם, בסדר גמור. מה שמך? יונתן. יונתן, מאיפה אתה בארץ? פה מנתיבות. אתה מגיע מפה, אתה החלטת לעבור את כל המשטרות? לא כזה פשוט להיכנס, עדיין זה מצב לא פשוט, צריך לשמור על ההנחיות. והנה נכנסת. כן, כי אני לומד פה בציון, זכיתי ללמוד פה במקום הזה. וואו. כן, זה חשוב לך להגיע מאוד היום. כן, מאוד. ספר, אבל אנשים מבינים למה זה חשוב להגיע למקום הזה דווקא היום. תקשיב, זה מקום שמושך אליו אנשים כל השנה, זה המירון של הדרום. זה מקום שמגיעים לשם כל השנה, ואנשים רואים בו ישועות, אנשים פה שמחים ופעלים על כל הבעיה, אנשים באים לפה כל השנה, בוכים מה שרוצים, הם מקבלים, בבא סאלי מבטיח להם, ורואים ישועות. ממש. בייחוד ביום הזה, נכון? ביום פטירתו. בייחוד ביום הזה, כל צדיק ביום שלו זה... משפיע שפע גדול של ברכה, ישוע והצלחה. בגלל זה אנשים באים, משקיעים מעצמם, ויום שלם באים. יש לך איזה סיפור אישי, ספר משהו שאתנו ככה חיזוק על הבבא סאלי, שאתה מכיר, שמעת, שקרה לך? אני עדיין לא זכין להכיר אותו, הוא פספוס גדול, אבל... אבל מה הישועות שאנשים באים לפה וביקשו וקרה איזה משהו מיוחד? אנשים באים לפה, אנשים שאני מכיר זוג ש... בא לפה מאז שהוא הכיר את המקום הזה, בא ללמוד פה והתבקש לזיווג, לברכה, וברוך השם, אחרי כמה חודשים, והתחתן. כן? כן. בפירוש. פירוש, כן. ממש, סגולות. סגולות, רואים את זה, אנשים רואים את זה. אפשר לנצל את זה, בבקש על עם ישראל עכשיו שיצא מהקורונה ביום הזה? כן, ודאי שכולם פה מבקשים, זו הברכה העיקרית שגם אתמול ברוך היה פה וביקש, זה כל עם ישראל ש... זה הדבר שכל עם ישראל זקוק לו, לצאת מהמגפה. זאת אומרת, שמים אחר, בואו כמה ימים, נתחיל לראות אולי ניסים גדולים יותר. בעזרת השם, חודש שבט, זה חודש ראשי תיבות שנראה בשורות טובות. בעזרת השם, יהיה ישועות, בשורות טובות לכל עם ישראל, בעזרת השם. אמן, אמן. שלום, מה שלומך, יקירי? ברוך השם. איך קוראים לך? אברהם. אברהם, איפה אתה בארץ? אני גר בירושלים. כן? אני נכד של אבא בסנין, של אבא בסאלי. אתה נכד של אבא בסאלי? דברך אותי, דברך אותי. אנחנו פה לדעת ציון, זכינו. הנה הגיע סבא שלי, רבי ברוך. יהיה לכם ברכה והצלחה ביד השם בכל, ותצליחו. אמן. מה אתה יכול להגיד לעם ישראל על היום הזה? אני אומר שכל אחד יתפלל, ידליק נר, כי בבא סאלי הוא היה אבא של כולם, ואהב את כולם, ברוך השם. וכל מי שהגיע אליו קיבל ישועות, ועד היום אנשים ממשיכים לקבל ישועות. אז שיהיה רק בשורות טובות, ונחכה למשיח שיתגלנו בעזרת השם. אמן. תודה רבה לך, תודה רבה, כל הכבוד. סליחה, אדוני, סליחה, מילה קטנה על הבבא סאלי. הנה, הופה, קשר רבותיי. מילה קטנה, ספר לי, יופי הגעת, מאיפה אתה? אני תושב נתיבות. איך קוראים לך? דוד טוויטו. דוד טוויטו, מה תספר לאנשים, מה הסיפור פה ביום הזה? אנשים לא מבינים. תראה, הסיפור פה הוא שכל שנה ושנה אנשים מגיעים לפה מכל הארץ, שבועיים לפני ושבועיים אחרי, תמיד יש פה אנשים, אין מצב שהמקום הזה ריק. עכשיו, אני אספר לך סיפור שלי אישי. בבקשה. שההורים שלי, שהאימא שלי התחלה ללדת אותי בבית חולים, אז אבא שלי שמע של הבבא סאלי, הוא היה ישן איתו כל לילה במשך 10 שנים האחרונות. ומתי שאימא שלי הלכה ללדת, אז הוא אמר לה, אבא שלי בא לבבא סאלי ואמר לו, אשתי צריכה ללדת, אני אקח אותה לבית חולים. אז הוא אמר לה, לא צריך, היא תלך ותלד. אז טוב. אבא שלי בכל אופן אמר לו, בכל זאת, צריך ללכת וזה, הוא אמר לו, טוב, תלך, גם ככה היא תלך ותלך. אז אבא שלי הזמינו אמבולנס, נסעו לבית חולים סורוקה, אמא שלי רק נכנסה לבית חולים,
באותו רגע ילדה, עוד לא סידרו את המסמכים, עוד לא כלום, ילדה, ואז אבא שלי חזר כבר עם האמבולנס וחזרה לבבא סאלי להגיד לו שנולד לו זה. אז אבא שלי נכנס, אז הבבא סאלי אמר לו, כן, נולד לך בן, מזל טוב. אז אמר לו, טוב, נו, ומה נקרא, מה נקרא לו? אז אמר לו, תקרא לו רבי דוד. זה היה בדיוק אותו יום, הילולה של רבי דוד אבו חצירה, ולכן גם קראו לי רבי דוד. איזה סיפור יפה יש לך. אתה מסודר, אתה מסודר. אני מסודר, אני קרוב מאוד לבבא סאלי. ממש? כולי התרגשות. באמת? מה, היום הזה מרגש אותך מאוד, אה? אני כל שנה במשך, מאז שאני מכיר את עצמי, מגיע להילולה. גם שכרגע אני לא גר במקום פה, ואני הולך וחוזר. ההורים שלי עדיין פה, ואני הולך ומגיע לכל, כל שנה יש לי את הזכות להיות בהילולה. אבל אם עכשיו לא היית מצליח להגיע בגלל כל המשטרות וכל הקורונה, מה היית עושה? אתה רואה? אבל הנה, יש לי את הזכות. הצדיק הזמין אותי. אני עובד ברדיו קול ברמה. והיה לי זכות להגיע לפה בסופו של דבר. תראה מה זה, הוא שומר שתגיע לפה כל מקום. ואתה כל החיים שלך רואה ניסים ונפלאות? כן, אבא שלי תמיד מספר עליו כל מיני מלא סיפורים שהוא חווה והיה איתו. כי אבא שלי היה חי איתו, היה ישן איתו כל לילה. וואו, כן. יש לו הרבה סיפורים. המון. אתה עוד סיפור אחד שהוא חווה איתו ונסיים מזה בזה? היה את הסיפור כאילו מפורסם על הדלק, שיום אחד הם נסעו, אבל טוב, זה בטח כולם מכירים, ואמר לנהג, תיסע, נסעו לירושלים, הלכו וחזרו, ועדיין הדלק לא נגמר, הוא שם חתיכת דף על המד של הדלק, ונסעו וחזרו, אבל אמר לו, אל תתדלק. ברגע והנהג לא שמע, אחרי זה הוא תילק, והלך הברכה. לא, זה היה עוד מסופר על זה, היה מגיע חקלאים, מביאים לו ירקות ופירות והכל שייתן לנזקקים והכל. ויום אחד בא ערבי, לא, איזה חקלאי, בא הביא פירות, ירקות והכל ביום ראשון. אז הבבא סאלי אמר, את זה תשאיר פה, את זה כן, את זה, ואת שני האלה, הארגזים האלה, תיקח אותם. אז שאלו את הבבא סאלי, מה קרה, למה את אלה לא? אומר אלה, נקטפו בשבת, אני לא רוצה. איך הוא ידע? זה הבבא סאלי, זה כולם היו קרובים אליו, כולם היו עולים לרגל לקראתו. וכל הצעה 100, אין מה להתווכח. אין, אז הוא היה רואה מפה עד סוף העולם. ויש הוא היה קרוב מאוד לבן שלו, הבבא מאיר. הוא היה מדבר איתו, לפעמים הבבא מאיר היה מגיע, מדבר עם הבבא סאלי, הוא היה נשאר למטה ברכב, אפילו הוא לא היה עולה. הם היו מדברים, פתאום אלחוטי, אלחוטי. אמר לו, זהו, אני סיימתי והוא היה הולך. הבבא מאיר היה הולך ו תגיד לי רגע, יש מישהו הוא הוריש את כל זה למישהו, יש את צדיק אחד שמחליף אותו כביכול היום? תראה, מי שלקח את כל המורשת ואת הכל, זה כל הבנים שלו הם, זה הבבא ברוך הוא כאן, אנשים, זה רבי דוד מנהריה. הוא פעם אמר שהוא משאיר הכל לדכת שלו רבי דוד, זה נכון? אני לא יודע, אבל אני יודע שכל הבנים שלו כולם יצאו ולקחו, הרי כל הגדולה של משפחת אבו חצירה זה שמירת העיניים. וכל הבנים שלו וכל היחדים וכל האלה הם הגדולה שלהם, זה שמירת העיניים. ברגע שהם עובדים על זה ולא זה, אז יש להם את הברכה של הסבא. שומרים לפה ולעיניים. נכון. הוא היה רואה את התמונה של איך קוראים לזה, של חפץ חיים. ואז היה אומר, חפץ חיים זה כמו אבא שלי. הדמות, הוא היה רואה את התמונה שלו, הוא היה אומר, זה דומה לאבא שלי. הוא לקח את כל, ושאף את כל ינק הכל מאבא שלו. אם אתה שומר את הפתחים, עיניים, לא שומע רכילות, לא מדבר רכילות, לא רואה, במקרה יש לנו נשים וכו', אתה מצליח להגיע לזה? כן, אתה רואה גדולות. זה הלב שלך נקי. ואתה יכול לעשות ניסים ונפלאות. הוא לא היה זה, הוא היה מברך, ורוב האנשים שהיו באים אליו, היו באים באמונה שלמה. ברגע שאתה בא ומאמין ומקבל מה שהצדיק אומר, זה מתקיים. אם לא, יש כאלה שהיו באים לקבל ברכה וזה, והיו מקבלים בקבוק הערק וזה, והיו נותנים כסף כאילו זה. ואז אני שמעתי איזה סיפור שאישה אמרה לבעלה, מה, כאילו הם באו לבקש ברכה על ילדים, והיא הביא להם מחיה. ואז הם אמרו, מה, בשביל זה אנחנו נשלם על הבקבוק הזה וזה, באותו רגע הבקבוק התפוצץ אצלם ביד. אז הם חזרו לבבא סאלי, אמרו, כאילו, התחילו לבכות, ראו שבאמת מה זה. אמר להם כבר, הברכה הלכה. זה הכל באמונה, ברגע שיש את האמונה,
האמונה זה הכלי לאור. לקבל את הברכה. וואלה, גדול, חיכמת אותנו בלרד דברים, כל הכבוד, אדוני. חיזקת אותנו. אני... תתפלל לנו שיהיה משהו טוב על עם ישראל, שנצא מהברוך הזה. מכל הכללה והקורונה, שהכל יחזור לשגרה, ועם ישראל, המשיח יגיע. זה מה שהוא היה מצפה כל הזמן. היה מצפה למשיח. הוא אמר שזה קרוב פרז אצלו, אז מה זה אומר היום? היה שעון שהוא הביא לרב מרדכי אליהו, והוא אמר מתי שזה יגיע לשעה הזאת והזאת, המשיח יבוא. נו, והגיע? לא יודעים. כנראה שלא. כנראה שעוד לא הגיע השעון עדיין נמצא אצל הרבנית של רבי מרדכי אליהו. באמת? כן, זה סיפור גם ידע. הם היו קרובים. כן, הם היו קרובים מאוד. היו... היה לו התחברות אליו. מלא רבנים, הוא ידע כאילו... דברים שהוא אהב והיה חשוב לו ורוב הקיצור. של השינוי בהצלחה. תודה רבה. רק ישועות, ישועות, בוא לפה, בוא לפה, בוא לפה, בוא, בוא, בוא. אתה, בוא, בוא. אני רואה אותך מרחוק, איך קוראים לך? אלקנה. אלקנה, ואיפה אתה? אני מאלעד. אלעד, אז באת מאלעד לפה עכשיו היום? נכון. ואיך עברת את כל המחסומים? לא, אני מאתמול בלילה כאן. למה זה כזה חשוב להיות פה היום? יום גדול, הילולת הבבא סאלי. זכות גדולה להיות פה מאוד. אנחנו גם הגענו לפה עם הרדיו, עבר פה שידור 24 שעות, ומרגיש זכות גדולה להיות פה היום. כן? כיף גדול שזכיתי. זו פעם ראשונה שאתה פה בהילולה. לא, לא, אנחנו כל שנה מעבירים פה שידור. ואז מה, שאתה בא לפה ומבקש משהו, עושה משהו, מה, ספר את מה קורה? אי אפשר להסביר את זה במילים, זה הרגשה שרק מי שנמצא פה יכול איזה, ומצער מאוד לראות את המצב היום, שאין כניסה וכמעט... ואין אף אחד. ממש ממש מצער, בעזרת השם, מקווה שהתקופה הזאת תעבור ונוכל להמשיך להגיע לפה ולפקוד את המקום הקדוש הזה. בעזרת השם. אתה בא לפה ומה, מדבר איתו, אתה משוחח איתו, מה אתה עושה בציון? מדבר איתו במילים שלי, בזכות הצדיק, אתה מבקש מהשם ידבר שבזכות הצדיק ייתן לך את כל משאלות לבך וכל הדברים שצריך למשפחה, לדור הזה בכלל. ובעזרת השם, זכות הצדיק, תעזור, בעזרת השם. תספר לי, פגשת פעם משהו שרצית וזה קרה פה בציון הזה, ברגע הזה? לא יודע להגיד דבר ספציפי, אבל יש פה, מרגישים פה ישועות גדולות, זה מרגיש שזה בפנים. ממש? לא היית מוותר על היום הזה. לא, לא, אף שנה. 1,000 מחסומים היית מדלג, היית מגיע. קורונה בריבוע היית בא. כמובן, אם לא היה דרך להגיע, אז לא, אבל אנחנו באנו, זכינו לעבוד פה, אז זכות גדולה. ברוך השם. תודה. תתברך ותתברך. אמן, אמן, גם אתה. תודה רבה, תודה כל הכבוד. איזה יופי, איזה יופי. אנחנו עם נתנאל מנתבות, חזר, אנחנו פה איתו. נתנאל מילה קטנה לאנשים להבין מה זה הבבא סאלי, מה זה היום הזה, מה זה ההילולה הזאת, מה זוכים להגיע לפה. למה צריך לבוא לפה עכשיו? רבי ישראל אבוחצירא, הוא היה עמוד התפילה של עם ישראל. ועמוד הישועות, כל הישועות שהיה צריך, הוא היה נותן. מתפעל להשם, והשם עושה כל מה שהוא רוצה, עושה. ועם ישראל דקוק לישועות, וכל הישועות, עכשיו זה השערים פתוחים, אפשר לקבל הכל. ממש ביום הזה? כן. ואם אתה לא נמצא, אתה לא מצליח בגלל השוטרים להגיע קרוב, אז מה אתה עושה? אני פה קוראים תהילים על כולם. אתה או כולם עכשיו? כן, אני קוראים תהילים. אתה על כל עם ישראל? כל מי שזקוק, כל מי שזקוק. כולם, פעל לבבא סאלי, פעל להשם ש... שיושיע אותנו. אתה יכול גם לפעל גם עליי? כן. עודד בן אורנה וציון, חי. עודד בן אורנה וציון חי. ציון חי. תתפעל עליי? כן, תתפעל לך. עכשיו אני קורא את זה. תקרא את זה עליי? כן. ואני אקרא את זה על כולם, ככה נעביר את זה הלאה. כן. ונצא מהקורונה? אמן. כל עם ישראל? אמן. יהיה להם כסף וכולם, פרנסה, בריאות, הכל. אמן, אמן, כן. סומכים עליך? בעזרת השם. יאללה גדול, כל הכבוד לך. תתפלל, לא מפריע לך. כל הכבוד, איזה יופי. שמך? מאיר. מאיר. מאיפה אתה, בנתיבות? מאשדוד. מאשדוד, מילה קטנה לעם ישראל, תכף להכניס אותו לאווירה. אחי, זכינו שבדור שלנו בן אדם כזה גדול, בדרגות קדושה כאלו דקבועות, שהיו רואים לשנים, וברוך השם זכינו שכל בן אדם שידליק נר ויתפלל, יעמוד בעדו ויתקבלו התפילות, יהי רצון. אמן ואמן. מה זה, חשוב להגיע לפה היום? יום גדול מאוד, צריך בעיקר להשתדל ולקרות משניות, לכבוד הצדיק. מי שלא יכול להגיע, זה חשוב מאוד. אם אדם נמצא רחוק, יכול לעשות להדליק נר ואותו דבר. להרגיש כבר. להדליק נר ולהתפלל ולקרוא תהילים ומשניות והצדיק יעמוד בעד. וכל תפילה מתקבלת? בעזרת השם זכות הצדיק. לך התקבלה התפילות? התקבלו התפילות לך? זכות הצדיק התקבלו התפילות. כן. תתפלל לנו, אתה קורא תהילים של כולם וכל עם ישראל? כל עם ישראל, אנחנו השליחים של כל עם ישראל להתפלל פה בציון הקדוש. אמן, כל הכבוד, תמשיך במלאכה, תודה רבה. בשם עם ישראל, תודה רבה. תצליחו. תודה רבה, כל הכבוד, איזה יופי. כולם מתפללים.
הנה, שימו לב מה קורה פה בפנים. והנה, פה זה הציון. כולם מדברים, כל הכבוד. מה? תן להם מילה קטנה, שנסביר מה זה. לא, לא מבינים. כבוד ענין, מה שלומך? שמחה? יצחק. יצחק, אנחנו ביום גדול, אתה מאיפה אתה בארץ? אנחנו מירושלים, עיר הקודש. אנחנו באנו עכשיו לקרוא פה את התהילים על הציון של הסבא קדישא, ברוך השם, כל המשפחה. להתפלל על כל עם ישראל, שעכשיו כל עם ישראל לא יכולים לבוא לפה. נכון. לא יכולים להתפלל. נכון. אנחנו רוצים שכל עם ישראל יצטרך זיווגים, יצטרך עזרה שקיימה, יצטרך להתחזק, להתקרב לקדוש ברוך הוא. היום הזה, זה היום שאנחנו שליחות, מרגישים שליחות לכל עם ישראל, בעזרת השם, שכל עם ישראל יזכו וכל הישועות בעזרת השם. ואתה עכשיו קורא את התהילים של כל עם ישראל? אני משתדל, אם אני ראוי, רק לקרוא את התהילים, כל התהילים על הציון, שיהיה שליח שכל עם ישראל לקרוא את התהילים, בעזרת השם. אבא שלך היה הבן שלו? אבא שלי זה הנכד שלו, אבא שלי זה אבי משה. אז אתה ענין. ענין שבוע עושה לי. ואתה מרגיש את היחוס הזה כל החיים שלך? זה הולך איתך? אנשים חושבים שייחוס זה דבר כיף ודבר טוב וזה דבר מכבד, אבל לא יודעים שהייחוס זה דבר שמחייב את הבן אדם, מחייב אותו, ותמיד זה עול עליו בשביל ללכת בדרך הזאת, כי אם בדרך הזאת זה לא דרך פשוטה, כי העץ הרע תמיד מפותר אותם ללכת בדרכים אחרות, אבל אנחנו צריכים תמיד להתגבר על היצר הרע וללכת בדרכים הטובות והישרות, לעבוד את השם בשמחה וטוב לבב. זה העיקר היסודים. אמן. אז אתה אומר, הייחוס הזה עשה לך גם צרות, אבל בסופו של דבר אתה מרגיש שקיבלת גם המון אור ממנו. לא צרות חס ושלום, אבל זה דבר שמכביד, אבל זה מחייב. תמיד, כל רגע, תמיד אתה רוצה לעשות משהו, ואתה יודע שאולי זה לא ראוי, ובסלי, אתה מרגיש אותו שהוא מעליך, אומר לך, אנא, אתה הנכד שלי, אל תעשה את הדברים האלה. אבל את האמת, ובסלי, זה לא היה רק סבא שלנו. ובסלי, זה היה סבא של כל עם ישראל. כל עם ישראל, כל אחד. אז אנחנו לא מיוחסים. נכון? אמת ויציב. אמת ויציב, כל עם ישראל, כל עם ישראל קשורים בבא סאלי, כולם חולמים עליו, כל מקום שאני הולך, חלמתי בבא סאלי, אני ראיתי את בבא סאלי, סיפורים על בבא סאלי, כל יום אני שומע סיפורים מחדש, סיפורים מחדש, כל יום ויום סיפורים. איך אפשר להסביר את זה? זה דברים מרגישים שזה בבא סאלי, זה הנשמה כוללת של כל עם ישראל. אבל העיקר זה ללכת בדרך הצוותי, כל אחד מה שהוא ראוי, לא כל אחד, לא הכובע לא קובע, לא הכיפה, לא הפאות, לא הזקן, הכל לא קובע שום דבר. העיקר איפה הלב, הלב של בן אדם, זה מה שקובע באמת. כל אחד בלב שלו, איפה שהוא נמצא, בבית שלו, במקום שלו, שמה, שמה, אם הוא הולך עם בורא עולם, באופן הראוי לו, יש כאלה שקשה לשמור שבת, אז הם עושים עוד קצת בשביל שבת, הם נגיד אם מעשן קופסה סיגריות בשבת, מעשן חצי קופסה לכבוד השם יתברך. אם אחד שהוא עכשיו עושה משהו בתפילין קשה לו, הוא מניח אפילו 5 דקות, מניח תפילין, כל אחד ברמה שלו, לא צריך ללמוד כל היום, וזה יכול ללכת כל היום ולעשות דברים. לאט לאט, הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, אוהב את עם ישראל, אוהב שאנחנו מתקרבים אליו לאט לאט, לא בבת אחת, מי שמתקרב בבת אחת בסוף הוא נופל. והקדוש ברוך הוא ביד זכות, זכות בבא סאלי, הקדוש ברוך הוא ישמח את כל הצופים וכל המאזינים, שיהיה כולם בדרך השם בקדושה ופרנסה ושמחה וכל החיים בעזרת השם. תודה רבה יקירי, תודה רבה מעומק הלב, תודה רבה, כל הכבוד, תודה רבה. טוב, קדימה, אנחנו רוצים לסכם פה את הכל, אנחנו פה, תראו את הציון פה מאחוריי, אנחנו רוצים לסכם את היום הגדול הזה, ההילולה של הבבא סאלי, סיטי בבבא סאלי, דלת בשבט, זה היום שבו נפטר מן העולם, אבל בעצם צדיקים לא נפטרים, נשארים פה תמיד איתנו, צדיקים קוראים חיים, ואנחנו כאן בשמחה גדולה, בהילולה גדולה, ממשיכים את ההילולה של הבבא סאלי, גם בשבילכם, למי שלא יצטרך להגיע לפה, שמחים שהייתם איתנו, והתפלל לעם ישראל, שהיום הזה יוציא אותנו מהעבדות לחירות, יוציא אותנו מהחורבן של הקורונה, שנצא לחיים טובים, שמחים, מאוחדים, עם ישראל מאוחד, שיהיה רק טוב לעם ישראל, לכולנו. תודה רבה שהייתם איתנו, מחר משאל עם רגיל, ערוץ 20, 6:30, ביי ביי, להתראות.